חבריי המכובדים, פרופסור נילי כהן, נשיאת האקדמיה, חברי האקדמיה ומנכ"לית האקדמיה, חבריי באקדמיה ללשון העברית, מנכ"לית האקדמיה ועובדיה, ידידי ורעי פרופסור עמנואל טוב, אשר תכנן והוציא לפועל את יום העיון הזה. חבריי המרצים ביום העיון והיושבים בראש המושבים, נחמה רעייתי, ילדיי ובני זוגם, נכדיי ונכדותיי וניניי, מה יקרו לי, אחי וגיסתי ואחותי וגיסתי וגיסי, ואני מתנצל בשם האחים שלא הודעתי להם על יום העיון ולא הספיקו לחזור מחוץ לארץ. קהל נכבד, ובהם מודעיי מימים בתחנות אשר חניתי בהן. הרבה התלבטתי מה צריך אני לומר בחיתומו של החלק הלימודי של יום העיון משובב הנפש הזה. חשבתי שבהתקרב יום הולדתי ה-80, אין דבר טוב, לא מצאתי דבר טוב מאשר הבעת תודה על המוצאות אותי בימי הלדי. ואין דבר טוב מפתיחה בפסוק ממזמור פה בתהילים כמתבקש מפי בן פה שנים. כוונתי לפסוק הנאמר 3 פעמים בפי מחברו של המזמור במילים זהות כמעט, אלוהים השיבנו והאר פניך וניוושע. אפתח בהכרת והבעת הכרת הטוב שאני חב להוריי היקרים ולזקני אבי אמי סבא שמעון האהוב והיקר מנוחתם כבוד, שהיו לי למופת בכל אשר עשיתי בזכותם ובזכות בני משפחה אחרים ואישים אחרים בעיירת הולדתי. נחשפתי כמעט יום יום לנוחותה של ארץ ישראל בהוויות חיי. הרבה הצטערתי עם סבא שמעון שתוכניתו לצאת עם כמה מחבריו לביקור בארץ ישראל בסתיו 1939 לא התממשה בשל מלחמת העולם. הוא דיבר על כך בעצב 10 פעמים. שמחתי לשמוע את דרשתו של רבי מרדכי אוחנה שדר טבריה בביקורו בעיירה בשנת 1946. צר היה לי שלא הגיע לביתנו אחד הבקבוקים הקטנים מלאי אפר ארץ ישראל שהביא יחד איתו. ויותר מכל, הייתי נוכח כאשר חיית יהודי בשם מסעוד אוחיון, לפחות לאחי יודע, אינה מוסה, בא אל אבא וסיפר לו שבן גוריון עומד להכריז על הקמת המדינה ביום שישי באייר תשח, כפי ששמע באשמורת הבוקר בקול ציון לגולה. ואבא הלך לבשר מיד את הדבר לכל בני המשפחה. אז עזרתי עוז לבקש ממנו, בוא נלך לבירו ערב להוציא דרכונים. וכך היה, הוצאנו דרכונים. שמחתי להיות בין מוליכי המזון לבית הספר הקטן של אליאנס בחודש אייר תשח לכ-20 צעירים שבאו מערי הצפון, פאס, מקנס וקזבלנקה, כדי לעלות ארצה דרך הגבול האלג'ירי, מכיוון שהחבר'ה הברברים הוליכו אותם בלילה והעבירו אותם את הגבול. רק ילדים הורשו להביא להם מזון, כל תנועותיהם היו בלילות, כי היה חשש שיוודע דבר הימצאם. לימים למדנו שכמה מהם נפלו במלחמת השחרור. וגם זאת, לא אחי הגדול ולא חבריי ואני החמצנו את הרגע הגדול של קריאת גיליון החדשות השבועי, חברת על אחוונה בארץ ובגולה, ידיעות על אחינו בארץ ובגולה,
בכל שבת אחרי קריאת ההפטרה, שעיקרו היה תמצית החדשות מהארץ. אני חב תודה למוריי בחדר ובבית הספר בעיירה קסרסוק, בגבול בין הרי האטלס ומדבר הסהרה במזרח מרוקו. בחדר למדתי רק עד גיל 6, אבל הספקנו הרבה, כי למדנו כל השנה אפילו בשבתות, ורק שני מחופשה היו לנו, ערב חג הפסח וערב יום הכיפורים. בשנה האחרונה שם למדנו חומש עם רשי. אני זוכר היטב את רשי לפרשת שלח לך. שמחתי שהמורה בחדר, רבי רחמים לעשרי, לא היה מרביצן, בניגוד לקודמיו שהפליאו מכותיהם בילדים בסדיזם. היה ילד שראיתי את עקבות המכות חצי שנה אחרי שהוא הולקה. בבית הספר של קיח לימד אותנו רבי יוסף חליווה עברית שקרא לה עברית של ארץ ישראל היום. למשל לימד אותנו שאין לו להגות וואו אלא וו, ואין להגות צדי אלא צדי, ואף התחלנו לשוחח בעברית. אני נזכר כמובן בשלהי המלחמה. היה קיצוב מזון ורבים סבלו ממחסור. זוכר אני כמעט ברעדה את הפחד שהכל פחדו מקומונדון בלורזה, המושל הצרפתי. לימים התברר שהוא היה איש וישי. הוא הרבה לשלוח יהודים למעצר של כמה חודשים, אם לא הצדיעו לו או לקצינים אחרים. אני זוכר את ראש הקהל שהיה אומר בבית הכנסת, ארור המן וארור בלורזה. ברגע זה ניצב לפניי מצעד מאות השבויים הגרמנים לובשי המדים הירוקים ששהו במחנה צבאי בעיירה, והיה מי שסיפק להם יום יום בשר חמורים. וזוכר אני את בן דודו של אבא נכנס לביתנו ואומר, אני מדבר על אילום רימה, היטלר מץ, היטלר מץ, כלומר היטלר מת, ובית הכנסת בתפילת ערבית של אותו יום אמרו הלל. וגם זאת, יש לי עד היום תחושת הכרה טובה לחברו של זקיני, סבא אהרון, אביו של אבא, חוסיין בן חמד, ערבי מוכר דגנים בשוק בימים א', ג' וה', שביום הפוגרום הקטן בעיירה בקיץ תשח, 1945, נפצעו אז כמה יהודים ואחד מהם פצועים קשים. וכך היה המעשה. מי שחשבתי לחבריי שקיבלו ממני לעתים קרובות פרוסות לחם וקציצות בשר, בניו של עלי בו עביד, עידו בי אבנים כדי לפגוע בי, ואחד מהם אף אמר לי, ליום צדפן, היום תיקבר. וחוסיין בחמד רץ אליי ואחז בידי, הגן עליי והישא את מידי האבנים והוביל אותי לבית הוריי, ללמדך שבין אנשי המקום היו כאלה וכאלה. בתודה לשלמה עתיה בן יעקב, שבהיותי בן 8, הציל אותי מטביעה בבריכת השחייה. לפני 3 שבועות ביקרתי אותו בביתו באזור חיפה, ושבתי להודות לו. אף על פי שזיכרונו איננו חד בגיל 93, הוא זכר את היום ההוא ואמר לי, הודות למעשה הזה הארכתי ימים. אמרתי לו, תשמע משהו, יותר נכון לומר, כי הודות למעשה הזה אני כאן. אשוב אל משהו עיקר בעיניי. מיום הכרזת המדינה ולאחר שמיעת הדיווחים על מלחמת השחרור, לא ידעתי שקט, כי רציתי שהמשפחה תקום ותעלה לארץ כפי שעשה דודי אחייבי. ההזדמנות באה רק לפני 68 שנים, סמוך לראש חודש סיוון. נודע לחבריי ולי שיש מוסד הקרוי עליית הנוער. העזתי להגיד להוריי, כיוון שיש לכם עקבה לעלות ארצה, כי אמי
היא כמעט בת יחידה בעיניי קולה לנטוש את הוריה הזקנים, הרשו נא לי לעלות ארצה בעליית הנוער. הוריי התנגדו, התנגדות בתוקף, אבל התעקשתי ונדנתי יום יום, ובעזרת סבא שמעון השתכנעו ונענו להפצרותיי. אכן, הסכימו שיצא ארצה במסגרת עליית הנוער 12 יום לפני מלות לי 12 שנה. וכך זכיתי להגיע ארצה כבר בראשית תפשיניות ב' 25 בדצמבר 1951. אילו הייתי בן דת אחרת, הייתי מציין את התאריך הזה ביתר תוקף. לתומי, חשבתי שהמשפחה תצטרף אליי אחרי חודשים אחדים, והימים ארכו 4 שנים ומחצית השנה, עד שהוריי, אחיי ואחיותיי הגיעו לנמל חיפה וקיבלו מקלחת של DTT. זוכר אני את מי שבתי במחנה ההכשרה של עליית הנוער באזור מונפליה שבצרפת מעל 4 חודשים. היה בליבי על מארגני העלייה ששלחו אותי לתנועה לא דתית בניגוד להבטחה שהבטיחו להוריי. כעסתי מאוד ולא היה מי שישית ליבו לטענותיי. שוחחתי לאחרונה עם האיש חבר קיבוץ מצובה שהיה המארגן של עליית הנוער והגיע, הוא היום בן 91, אנחנו חברים טובים. שבתי לשאול אותו לפני זמן קצר, למה לא קיימו את אשר הבטיחו להורים ללכת למוסד דתי? וענה לי, אומר לך בכנות, המוסדות רצו מאוד בטובתכם כדי להפוך אתכם ליהודים חדשים, כי חשבו שהדת עבר זמנה. עם זאת, יש בליבי גם הכרה טובה למדריכי בתנועת גורדוניה, ובמיוחד למדריכי האהוב צבי אמיתי המנוח מקיבוץ גניגר. הוא היה לי כחבר ולמדתי ממנו הרבה. למדנו שם להכיר את מפעלותיהן של תנועת העבודה והתנועה הקיבוצית בימיהם הגדולים. מהמדריך צבי למדתי היטב שעבודה בחקלאות ובכל יגיע כפיים הוא עניין גם ליהודים, והשתחררתי מהמושגים שהבאתי ממרוקו שעבודה שחורה היא עניין לערבים. כאשר גילה פרופסור נתן רוטנשטרייך שהייתי בעבר גורדוניסט כמוהו מעל 4 חודשים, לקחני איתו לקיבוץ חולדה כמה פעמים לימי עיון. כאן המקום לשוב להביע תודה למורי הראשון בארץ, אלכסנדר בינון, שעזר לי לעבור למערכת החינוך שהתאמה לי לאחר מאבק לוקל שנאבקתי. שנתיים הייתי בכפר הילדים ביתנו ברעננה שהוא ניהל. הוקרתי אותו גם על שדאג שאלמד בכיתות ה-ו-ז-ח בשנה וחצי, ואף העמיד לארבעה מחבריי ולי מורים מיוחדים לשם כך. אני מוכיר את המדריך אהרון ידלין שהיה לימים שר החינוך והתרבות, שהגיע היום כידוע כדי לברך אותי, שבא אל מחנה עליית הנוער באחוזה שבחיפה כדי לשכנע אותי ללכת לקבוצת חצירים או לקבוצת נרעם. הוא כיבד את תשובתי הנחרצת כאשר אמרתי לו, שמע, אני אינני יודע הרבה חוכמות, אבל אני מחזיק ביד ימיני את ידו של סבי וביד שמאל את ידו של אבא, ובזה אני רוצה להמשיך ללכת. תשובתו הייתה, אני מכבד את רצונך, ילד עקשן. לימים הפכנו לידידים. מכפר הילדים ביתנו ברעננה עברתי לישיבה התיכונית, ישיבת הדרום ברחובות, אחרי שמילאתי את עצמי ואת חבריי מחברת נוער פרועה בקיבוץ טירת צבי. לא אוכל למנות את כל מוריי וחבריי בישיבת הדרום, אני חושב שיהושע שמש עדיין נמצא פה, חברים מימים. אנחנו נפגשנו עוד בשבועות תפשין י' ג' בכפר הרועה. לא אוכל למנות את כל מוריי וחבריי בישיבת הדרום, למדתי הרבה ביהדות ובלימודים כלליים.
וראוי שאספר במועד אחר מה קיבלתי במוסד הנפלא ההוא. אבל אזכיר שניים ממוריי, הרב יהודה עמיטל והרב יעקב ברמן, שהתנהגו אליי בחום ובחיבה, והייתי מבאי ביתם לא רק שהוריי עוד ישבו במרוקו. יחסם לילדי העולים היה למופת. אזכיר שבאותם הימים ברחובות הייתי חניך ומדריך בתנועת בני עקיבא. אני רואה לציין שמדובר בתנועת בני עקיבא של פעם. בשהותי בישיבת הדרום ובהיותי איש בני עקיבא, זכיתי להפוך לבין הארץ הזאת בעזרת טובי חבריי, מוריי ומדריכיי. אני אדלג על כמה חלקים. אני רוצה להודות לתלמידיי בימים שהייתי באשקלון כחלק מההסדר של מורה ספר וחייל בחיל השריון. באשקלון היה מפגש מופלא של ילדים בני שרידי השואה ובני עולים מארצות המזרח והמגרב שהיו תלמידיי. גם כמה מהם הגיעו היום ואני מתכבד בהם הרבה. גם חיזקתי את קשריי עם הוריהם כדי לזכות בשיתוף פעולה. יש נטייה לדבר על השפעת המורים על התלמידים ושוכחים מה עקבות הותירו התלמידים במוריהם. יותר משהקניתי לתלמידיי שם, הם הקנו לי הרבה. ובאשקלון יצאתי ברווח אדיר. פגשתי שם בנחמתי כלפני 59 שנים, והקמנו את ביתנו כלפני 57 שנה. אומר בגלוי, זה היה המענק החשוב ביותר שקיבלתי בימי חיי. בסתיו תשכ"ג 1962 הגעתי לאוניברסיטה העברית כדי להכין את עצמי הכנה טובה יותר כמורה בית ספר תיכון, לאחר שהייתי מורה בית הספר התיכון הדתי באשקלון והייתי בין מייסדיו. כן, לא היו לי שום שאיפות מרחיקות לכת. וכאן פגשתי את מוריי הגדולים בחוג ללשון העברית. יחזקאל קוצ'ר, זאב בן חיים, חיים רבין, שלמה מורג, דוד טנא, וכן את יצחק אריה זליגמן ומאיר וייס בחוג למקרא, אליעזר שמשון רוזנטל, אפרים אורבך ושרגא אברמסון בחוג לתלמוד, יעקב פולוצקי הגדול בחוג לבלשנות, אירנה גרבל ודוב סדן, דוד פלוסר וסוזן דניאל במסגרת לימודי היסוד, משה גושן גוטשטיין במפעל המקרא, תהיה מנוחת כולם כבוד. וגם ליזה אולמן ורעננה מרידור תיבדלנה לחיים טובים בלימודי יוונית. אשרי מי שזוכה למורים כאלה. יותר מכל, אני רוצה לשבח את שני מוריי הגדולים, יחזקאל קוצ'ר וזאב בן חיים. לא רק בשל התורה ודרכי המחקר שלמדתי מהם, הם קירבו אותי מאוד עליהם, ואף שחלקתי עליהם לעתים במחקר ובענייני השעה, הגדילו את אהבתם אליי. אני מציין זאת כיוון שהיה מי שדי שהתעטשתי על ידו כדי שיסתייג ממני וימנע את טובתי. תגובתי בחגון זה הייתה לא להושיט את הלחי השנייה. מוריי דאגו לשלוח אותי פעמיים לאוניברסיטאות בחוץ לארץ. בראשונה אחרי לימודי המוסמך נשלחתי על ידי קוצ'ר לפריז, וכך התוודעתי למוריי שם, וביניהם אמיל בנבניסט הגדול בקולג' דה פרנס וליונל גלן בלונגזו לימים אינלקו, ואחרים כמובן. ראיתי שם בסוף שנת הלימודים את העולם משתנה אחרי מאורעות אביב 1968, ואף נחשפתי לקהל ישראל בצרפת. השנה הזאת השאירה אותי רבות. בשנייה שלחה אותי האוניברסיטה להרווארד ללימודי בתואר דוקטורט לשנתיים, והייתי בקשר עם בלשנים ופילולוגים גדולים, וגם למדתי להכיר מקרוב
את גווניה של יהדות ארצות הברית. משום מה, יש כאן מי שמתעלמים מן המציאות המגוונת הזאת. באוניברסיטה העברית זכיתי ללוות תלמידים רבים בכל התארים. רבים מהם ידועים כיום כמלומדים חשובים. למדתי מהם יותר ממה שלמדו ממני. כאן גם רכשתי חברים רבים המלווים אותי כל הימים. לא אזכיר את שמותיהם כי הם מרבים, ואני גם עלול למעוד ולשכוח כמה מהם. אף זכיתי ללוות תלמידים בנחר המוכרים כחוקרים חשובים. כאיש האוניברסיטה העברית והחוג ללשון העברית, הגעתי לאקדמיה ללשון העברית כחבר במוסד הנכבד הזה לפני יותר מ-40 שנה. בן חיים, החוקר הדגול והאיש הענק, הוא וכמה מראשי האקדמיה עשו שהמוסד יטיל עליי כשליח האוניברסיטה העברית כמה וכמה משימות ותפקידים. והתחושה שלי שהם מעל כוחותיי. מכל מקום אני משתדל כמיטב יכולתי לדבוק במורשתו היוצרת, המקורית והנקייה משיקולים זרים של בן חיים. יש מי שאמר שאני חולה באקדמית. זו מהמחלות שהחולים בה אינם זקוקים לרופא, אלא לכוחות ולמעט זמן. אם המילה מעט בהקשר זה, פירושה הפעם הרבה מאוד. אני מודה לחבריי באקדמיה שמרבים לתת באימון. תודתי נתונה לאקדמיה הלאומית שראתה, שהחליטה לציין בדרך של תורה ומחקר בין כמה אני. אף על פי שאני איש החוג ללשון העברית ועיקרי מחקריי התמקדו בה ובכמה מאחיותיה, ראיתי לנכון לחקור גם זוויות אחדות של התרבות והלשון של יהודי המגרב. הייתה לי תחושה שאם לא אעשה זאת, אחטא חטא גדול למדעי היהדות ולמורשת יהדות המגרב. כל מוריי עודדו אותי בתחום הזה, ויותר מכל זאב בן חיים ושלמה מורג. ואני שמח גם על החלק הזה במחקריי שהתאפשר באוניברסיטה העברית שהייתה לביתי האקדמי. ועל כך נתונה תודתי למי שהביא אותי בשעריו של המוסד החשוב הזה. אני רוצה לומר משהו על נושא שממען לרדת מסדר היום, ורעשני רשות הרבים מתהדרים בניסוחו, בניפוחו ובניצולו לרעה. כל הימים אני אשאל, מה דעתי על קליטת העולים מארצות המזרח בכלל וממרוקו בפרט? אומר קודם כל את ההיבט האישי. מעולם לא נתקלתי באיש או באישה בעלי ערך שפגעו בי בשל ארץ המוצא שלי. להפך, היו שקרבוני מאוד ויש מי שהשתבחו בנוכחותי על ידם. בוודאי היו טעויות בקליטת העולים מארצות המזרח, בעצם בקליטת כל עלייה. עם זאת, לא היו דיכוי והתעמרות כפי שטוענים מנהיגים מדומים. לא היה ולא יהיה חלקי עם מי שמדברים על דיכוי ומתהדרים בשיח נלוז על הדברים האלה. רק אנשי שוליים ידעו להרע לעולים, לכל עולים, ואין ללכת אחרי שגיונותיהם. זו השעה להזכיר ביקור של יהודי שהגיע לארצנו בשנות ה-40 של המאה ה-20 והגיע גם לביתנו. שמעתי שדודי אומר שהוא יהודי אשכנזי. כאשר יצא מהבית שאלתי את אבא, מה זה יהודי אשכנזי? והוא ענה לי, מנהו בא. אנחנו הספרדים אומרים אחי והם אומרים אחי. אנחנו אומרים אחותי והם אומרים אחותי. אנחנו אומרים השם צבאות והם אומרים השם צבאות. ובכל הדברים האחרים אנחנו שווים. אבא לא ידע אז שהם אומרים השם צבקות. מה שאמר אבא אז מלווה אותי כל הימים, ואכן לא שמעתי ממנו טענות מהסוג הזול. תפילותיו היו בבתי כנסת של כל העדות, לרבות בתי כנסת של חסידים ושל המתפללים בנוסח אשכנז. אכן זו סדרה של מבעי תודה. הודיתי ואני מודה לרבים רבים בכל תחנות חיי,
ולא הזכרתי אך דוגמאות. מטבע הדברים היו בדרכי אנשים שאני חייב להם תודה על זה שהם מזכירים לי שהפסוק ועמך כולם צדיקים הוא איננו קביעת עובדה אלא משאלה של הנביא. היינו היום היינו כותבים את המילה כולם במרכאות כפולות ומכופלות. וכמי שחי יום יום בעולם הטקסטים, בוודאי צריך אני להודות למי שעוזרים לי להבין פסוק מהמקרא כעומק פשוטו. לקראת חתימת דבריי אני שב להודות לכל בני משפחתי ויותר מכולם לנחמה ולילדים ולנכדים ולבני זוגם ולנינים. כולם עומדים לימיני כל הימים ומסיבים לי שמחת לבב, וכמובן לבני המשפחתי, האחים והאחיות והדודים והדודו והגיסים. ומילה אחת לסיום של יום העיון, אני מודה תודה מיוחדת לפרופסור אמנואל טוב שארגן את יום העיון וחלל בו מושב אחד במדעי היהדות. נטלו בו חלק במושב הזה ראשי המדברים בתחומם. זאת לדעת, אין חיבור חשוב יותר של איש הלשון העברית כחיבורו לנעשה במחקר מדעי היהדות ובטקסטים שלו, ולזה חיברתי את עצמי כל הימים. אני מודה על המושב השני שנטלו בו חלק שלושה מלומדים צעירים, שניים מהם אני מתכבד בחברותיי זה שנים, ואימם נמצא אליצור אברהם נרו יאיר. ותודה על המושב השלישי שירצו בו שלושה מחבריי, מלומדים חשובים משלוש אוניברסיטאות בארץ. וגם לחבריי יושבי הראש אני מודה, וכמובן מודה לכל הקהל, יש מהם שבאו לישיבה אחת ויש מהם שבאו לכל הישיבות. אני מודה לכם שהטרחתם את עצמכם. תודה מרובה לסימה דניאל ולזיווה דקל שטרחו הרבה בארגון העיון, יום העיון, ובהצלחתו בנועם דרכים ובמאור פנים. אני מבקש מכם מחילה על שהערכתי בדבריי, אבל אתם מבינים שאני חב הרבה להרבה אנשים שזימנו לי הימים ולא הזכרתי אלא מעטם מהם, ותפילה בפי לימים טובים על האדמה הזאת, ומותר לומר גם לימים טובים למדינה היקרה שלנו, שאנשים חסרי אחריות לא יפוקקו את אדניה. תודה רבה.